מעניין שכאשר זה מגיע לחינוך חרדי אז אתה נזכר להגיד את כל הדברים. ואני אבקש לגבי הקיצוצים שנעשו פה, אני רוצה את ההסבר, או שאתה תסביר, או שמישהו... וגם אחר כך אני שואל... דקה, כל הכבוד. לא מעניין את ולדימיר, לא מעניין אותו, האישה שגרה באופקים. כן, אותך מעניין, אותך מעניין. אני לא הפרעתי לך. לא מעניין אותו, האישה שגרה באופקים, שיש לה ילדים, שהולכת... מה עשיתם ב-30 השנה האחרונות לאישה שגרה באופקים? חבל על הזמן, שאלת שאלה. אתה רוצה לפרט? חבל על הזמן. בוא תפרט לי. והאישה הזאת, אתה אפילו לא יודע, אתה לא יודע איך היא נראית. האישה הזאת שמלמדת... אני יודע יותר טוב ממך. שמלמדת כל השנים, שמלמדת בבית הספר של החינוך העצמאי באופקים, או בירוחם, או בנתיבות, ומקבלת חצי משכורת במקרה הטוב. פעמים רבות היא מקבלת הרבה פחות, והיא חוזרת... שהיא חותכת את הפרוסה לילדים שלה, אותה מורה בחינוך העצמאי, שהיא חותכת את הפרוסה, היא חושבת שתי פעמים. אז איך אתם 30 שנה בשלטון, איך לא טיפלתם באישה הזאת? אתם עומדים וצועקים מתי שאין לכם תשובה. אני פחות שנים בארץ מאשר אתה יושב פה. הקשבתי לך, אתה תקשיב לי, זה לא מוצא חן בעיניך 100%. למה היא לא קיבלה? לא בגלל שלא דאגנו. אתה 30 שנה בשלטון, לא אני. לא קיבלה, מכיוון שלא סידרו את המשכורת שלה. תמיד אמרו שהיא תקבל 50%, 25%, מה שנאמר קודם. אנחנו מבקשים עכשיו להגיע לאיזושהי השוואה עבור המורה הזאת, או עבור המורה הזה, שגר בפריפריה. הוא בא בטענות לליכוד, הליכוד היה צריך לעשות את זה מזמן. ו-130 מיליון לאברכים? ו-130 מיליון לאברכים? אתם הייתם צריכים לעשות את זה. אז זה גם אישה מירוחם? אבל אתם רשעים!